אני מיכאל בק, בן 31, במקור מעמק ישראל, כרגע גר ביפו, ואני אמן. האמנות שלי עוסקת במרחבים גיאוגרפיים, ביוגרפיים. אני מתעסק הרבה ברדימייד, מצמצם את הרדימייד, לפעמים אני מפחית מתוכו. ולאחרונה אני בעצם מתעסק בסאונד ואובייקטים. אני חושב שהפסקול כבר קיים בעבודות שלי, לפעמים הוא מתורגם לחומר, לפעמים לפסל. לפעמים אני יוצר עם חברים איזה פסקול ואנחנו משלבים אותו ביחד לאיזה יצירה שאני שותל בתוך העבודות שלי. הייתי רוצה שמול העבודות הצופה יזדהה, יתמסר אליהם מהמקום הפשוט שלו, ושאיזה חיבור של רגש בין הצופה ליצירה. הייתי רוצה להציג במרחב קהילתי, מרחב ציבורי פשוט, שכלל האוכלוסייה יכולה לחוות את האומנות ללא כל מנגנון, פשוט להגיע ליצירה וליהנות ממנה.